ونبقى في قضية الحرب على الشوارع، إذ نريد الآن الحديث مع مدير القسم المسؤول عن مجال المواصلات في مكتب مراقب الدولة مارسيل لوبيز، وعلما أن مكتب مراقب الدولة كان قد تطرق في تقرير له تم نشره مؤخرا، قد تطرق لقضية شارع رقم 90 جنوبي البلاد الذي شهد العديد من الحوادث القاتلة، وكان آخرها الحادث المروع الذي راح ضحيته 4 من أبناء المجتمع العربي، 3 منهم كما أسلفنا هم أبناء عائلة عاصلة من عرابي. عرف توف مارسيلو. بهتخلا تاخل لتت لانه كما نتونيم على كفيش 90 شي بدكتي موتو شي جاشتم دوخ بنوجع لتونات الدرخيم على كفيش هذا؟ كين تيريش خالي המשרד בלט את הנושא הזה לפני שנתיים שלוש, ואנחנו עכשיו בדוח האחרון חסרנו על הבדיקה. נתונים מדברים על כך שבין 2003 עד 2020 היו כ-2,500 תאונות בכביש 90 ו-251 הרוגים. זה אני חוזר על 2020, מאז יש עוד כמה הרוגים, עוד הרבה תאונות. מדברים על הרבה תאונות בכביש אחד. נכון. נכון, זה כביש 90 הוא אחד מהכבישים, כמו כביש 40, כביש 65, כביש 232. כבישים ארוכים מאוד שיש בהם הרבה תאונות, ושיש קושי רב לממשלה לטפל בהם ולוחות זמנים קצרים. אז מה כתבתם בדוח של מבקר המדינה? אז כתבנו שבעצם מאפיין של כביש 90 זה כביש צר, כן, עם שני נתיבים, אחד לכל כיוון, בלי הפרדה. יש הרבה יישובים לאורך הכביש עם יציאות לא מסודרות. נהג עושה טעות, היעדר של תשתיות טובות, כאילו מעקות בטיחות, שוליים רחבים, פשוט גורמים לכל תאונה להיות מאוד מאוד חמורה וקטרנית אפילו. ומי שנוסע לאילת לרכב יודע שמצומת פטורה לרומא יש באמת שני נתיבים לכל כיוון, אבל משם הצפונה, הצומת הערבה, מרחק של כ-120 קילומטר, יש רק נתיב לכל כיוון, וכרגע רק עובדים על 20 קילומטר מתוכם. אז מה על המדינה לעשות בשביל לשנות את המצב הזה? אז תראה, אחד מהדברים שאנחנו בדקנו בדוח, זה בעצם גם כל השיטה לתקצוב ולתיעדוף של הפרויקטים האלה. השיטה כרגע בנויה על כך שמוקד סיכון מוגדר כאשר יש 3 תאונות בקטע מסוים. ברגע שהתאונות מתפצרות לאורך כל הכביש, אז כבר קשה להגדיר מוקד סיכון, והתקציב שמיועד למוקדי סיכון כבר לא רלוונטי. כדי לטפל בכבישים כאלה חייבים להחליט על שדרוג כולל של הכביש, שזה פרויקטים ארוכי טווח שעולים הרבה כסף, ובמציאות של מחסור של כספים, אז פשוט כל השיקולים של תיעדוף משחקים תפקיד מאוד חשוב. ואז יש כבישים שפשוט העבודה בהם מתעכבת. דוגמת, זה כביש 65 וגם כן כביש 90. אתם בטח מודעים במשרד של מבקר המדינה על כך שיש הרבה הרוגים מהחברה הערבית על הכבישים, בתאונות דרכים, יותר מהאחוז שלכם מהחברה הכללית. כן, שכרה, תראה, היה לנו שיקול להכין פרק בדוח האחרון שפרסמנו בסוף מאי בנושא של החברה הערבית, אבל חשבנו שבעצם חלק גדול מהבעיות הן בעיות כוללות. כן, אז בעצם בדוח יש התייחסות, אבל אין פרק עצמאי. אז כמה נתונים שאנחנו רואים, כמו שאמרת, אחוז החברה הערבית היא משהו כ-21% מהאוכלוסייה, אבל כשאנחנו מסתכלים על הרוגים, מדברים על כ-33%. אז בעיקר האוכלוסיות העיקריות שנפגעות יותר מאשר הממוצע הארצי, הם קבוצה של ילדים קטנים, וגם כן נהגים, צעירים, וגם כן נוסעים בין גיל 15 ל-24. אלה הקבוצות גם כן הכי נפגעות, עם ממש יחסים מאוד מאוד גדולים, וגם כן בשנים האחרונות יש עלייה של מעורבות גדולה מאוד של נהגי אופניים מהחברה הערבית, אופנועים, סליחה. תגיד, חברי כנסת, ראשי רשויות יכולים להשפיע, יכולים ללחוץ על הממשלה, על משרד התחבורה לשנות את המצב הזה? יש כמה נתונים שמצביעים על הבעיות. בטח אתם מכירים את החברה שלכם ומכירים את הבעיות התשתיתיות.
יש נתון שהצגנו בדוח, למשל שיש הרבה בתי ספר, כמעט ברוב בתי הספר בחברה הערבית אי אפשר לקדם את הפרויקט של משמרות צה"ל, כאילו ילדים שעומדים בצמתים ועוצרים את התנועה. ולמה אי אפשר לקדם את הפרויקט הזה? כי פשוט התשתית שמסביב לבתי ספר לא מאפשרת לילדים לעמוד בצורה בטיחותית. משמעות הדבר שבעצם כדי לשפר את הבטיחות כבר מהגיל הצעיר וללמד את הילדים על החשיבות של הנושא, חייבים לעשות הרבה פעולות, בין היתר לשפר את כל התשתיות בסביבה של הבתי ספר. אני רוצה להודות לך מרסל לוביז, מדיר קסם المسؤول عن مجال المواصلات في مكتب مراقب الدولة. תודה רבה, שוכרן. תודה לכם. المشاهدون والمشاهدات الاعزاء, الان سنخرج الى فاصل اعلاني, بعد ذلك نعود مع المزيد بما في ذلك مع الملف السياسي واخر التطورات المتعلقة بالحرب الدائرة في قطاع غزة وعلى الحدود الشماليه.